נדמה שכמעט שכחנו מהקורונה, אבל במערכת הביטחון כבר מתכוננים לגל השני. מפעלים מייצרים מיליוני מסכות ואלפי מכונות הנשמה, ובחניוני בתי החולים מכינים מחלקות קורונה יהודיות. הנה הכתבה של אביגיל אושי ביטנר. ובינתיים בשגרת קורונה, המשאב החשוב ביותר שיביא לדחיית הגל השני הוא מסכות הפנים. קוראים פה את הפס מתכת שבעצם תופס את האף, מה שכל אחד עושה את ההתאמות, הוא משולב בתוך המכונה, על חמה, חיתוך, מה שיוצא פה זה בעצם המסכה עצמה. את המסכות הכירורגיות כמעט ולא ייצרו בישראל. מפעל סופרגום שמתמחה בשגרה בייצור מסכות אבח נענה לאתגר של משרד הביטחון, הטיס קווי ייצור מסין, גייס עובדים ופתח מפעל חדש בתוך מפעל. התפוקה המקסימלית של הקו הזה זה 20 מיליון מסכות. גם אם מחר יצטרכו לעשות 40 מיליון, בעצם הטכנולוגיה שלמדנו אותה, עשינו אותה, והניסיון שלי, אני יודע מחר להביא עוד 4 מכונות מהר מאוד, פלאג אנד פליי. המסכות התלת שכבתיות, מה שאני כרגע שם עליי, בהחלט הבנו שאפשר לייצר בארץ, אין שום סיבה בעולם לא לייצר. ומה תגיד למי שיחשוב שהייצור בארץ מייקר? אני כופר בסטיגמה הזאת. מחיר המסכה הזאת יהיה יותר זול תוצרת הארץ לאין שיעור מהייבוא. סימן קריאה.